שמע ישראל בשבילי ובשביל כל יהודי בעולם, הפסוק שמאפיין את נקודת האמונה ואת נקודת הייחוד שמחויבים להם בעשרת הדיברות, שאנחנו אומרים אותו כמה פעמים ביום, והוא באמת זה שמייחד אותנו כיהודים מאמינים. ביום חמישי הקרוב, כ"ח באלול, 17 לספטמבר למניינם בשעה 5, נגיד כולם ביחד, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. משדר מיוחד בערוץ 20, את הרגע הזה אסור לפספס. חפשו בגוגל, שמע ישראל העולמי.